Perek Yud Dalet. Vayeda Yoav ben Tseruya ki lev hamelech al Avshalom. Vayishlach Yoav Tekoa. Vayikach misham isha chachama vayomer eleha. Hitabbelina velifshina vigde evel ואל תסוכי שמן, והיית כאישה זה ימים רבים מתאבלת על מת. ובאת אל המלך, ודיברת אליו כדבר הזה. וישם יואב את הדברים בפיה. ותאמר האישה התקועית אל המלך, ותיפול על אפיה ארצה, ותשתחו. ותאמר, הושיעה המלך, ויאמר לה המלך, מה לך? ותאמר, אבל אישה אלמנה אני, וימות אישי. ולשפחתך שני בנים, וינצו שניהם בשדה, ואין מציל ביניהם, ויקו האחד את האחד, וימת אותו. והנה קמה כל המשפחה על שפחתך, ויאמרו, תני את מכה אחיו ונמיתהו בנפש אחיו אשר הרג, ונשמידה גם את היורש, וחיבו את גחלתי אשר נשארה לבלתי שים לאישי שם ושארית על פני האדמה. ויאמר המלך אל האישה, לכי לביתך ואני אצווה עלייך. ותאמר האישה התקועית אל המלך, עליי אדוני המלך העוון ועל בית אבי, והמלך וכיסאו נקי. ויאמר המלך, המדבר אלייך והבאתו אלי, ולא יוסיף עוד לגעת בך. ותאמר, יזכור נא המלך את אדוני אלוהיך מהרבת גואל הדם לשחט, ולא ישמידו את בני. ויאמר, חי אדוני אם ייפול מסערת בנך ארצה. ותאמר האישה, תדבר נא שפחתך אל אדוני המלך דבר. ויאמר דברי. ותאמר האישה, ולמה חשבת כזאת על עם אלוהים, ומדבר המלך הדבר הזה כאשם, לבלתי השיב המלך את נדחו? כי מות נמות וכמים הנגרים ארצה אשר לא יאספו ולא יישא אלוהים נפש, וחשב מחשבות לבלתי יידח ממנו נדח. ועתה אשר באתי לדבר אל המלך אדוני את הדבר הזה, כי יראוני העם, ותאמר שפחתך אדברנה אל המלך, אולי יעשה המלך את דבר אמתו. כי ישמע המלך להציל את אמתו מכף האיש, להשמיד אותי ואת בני יחד מן נחלת אלוהים. ותאמר שפחתך, יהיינה דבר אדוני המלך למנוחה, כי כמלאך האלוהים כן אדוני המלך לשמוע הטוב והרע, ואדוני אלוהיך יהי עמך. ויען המלך ויאמר אל האישה, אל נא תחדי ממני דבר אשר אנוכי שואל אותך. ותאמר האישה, ידבר נא אדוני המלך. ויאמר המלך, היד יואב איתך בכל זאת? ותען האישה ותאמר, חי נפשך אדוני המלך, אם איש להמין ולהסמיל מכל אשר דיבר אדוני המלך, כי עבדך יואב הוא ציווני, והוא שם בפי שפחתך את כל הדברים האלה. לבעבור סבב את פני הדבר, עשה עבדך יואב את הדבר הזה, ואדוני חכם כחוכמת מלאך האלוהים לדעת את כל אשר בארץ. ויאמר המלך אל יואב,
הנה נעשיתי את הדבר הזה, ולך השב את הנער את אבשלום. ויפול יואב אל פניו ארצה וישתחו, ויברך את המלך, ויאמר יואב, היום ידע עבדך, כי מצאתי חן בעיניך, אדוני המלך, אשר עשה המלך את דבר עבדך. ויקום יואב וילך גשורה, ויבא את אבשלום ירושלים. ויאמר המלך, ייסוב אל ביתו, ופני לא יראה. וייסוב אבשלום אל ביתו, ופני המלך לא ראה. וכאבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל להלל מאוד, מכף רגלו ועד קודקודו לא היה בו מום, ובגלחו את ראשו, והיה מקץ ימים לימים אשר יגלח, כי כבד עליו וגלחו, ושקל את שיער ראשו 200 שקלים באבן המלך. ויוולדו לאבשלום 3 בנים, ובת אחת ושמה תמר. היא הייתה אישה יפת מראה. וישב אבשלום בירושלים 2 ימים, ופני המלך לא ראה. וישלח אבשלום אל יואב לשלוח אותו אל המלך, ולא אבה לבוא אליו. וישלח עוד שנית, ולא אבה לבוא. ויאמר אל עבדיו, ראו חלקת יואב אל ידי, ולא שם שעורים, לכו והציתוה באש. ויציתו עבדי אבשלום את החלקה באש. ויקום יואב, ויבוא אל אבשלום הביתה, ויאמר אליו, למה הציתו עבדיך את החלקה אשר לי באש? ויאמר אבשלום אל יואב, הנה שלחתי אליך לאמור, בוא הנה, ואשלחה אותך אל המלך לאמור, למה באתי מגשור? טוב לי עוד אני שם, ועתה אראה פני המלך, ואם יש בי עוון, והמיתני. ויבוא יואב אל המלך, ויגד לו, ויקרא אל אבשלום, ויבוא אל המלך, וישתחו לו על אפיו ארצה לפני המלך, וישק המלך לאבשלום.